אתמול בלילה נפל הלוחם האמיץ, סגן אלוף, זכרו לברכה, במהלך פעילות מבצעית חסויה ברצועת עזה. את פרטי הפעילות, כמו גם על שירותו של סגן אלוף, לא אוכל לפרט במעמד זה. הוא היה לוחם אמיץ, מפקד הצועד ראשון לפני חייליו, חבר ואדם מסור עד אין קץ למשימותיו ואנשיו. הפגין תושייה ונחישות למען ההגנה על ביטחון מדינת ישראל ותושביה. בקור רוח ואומץ לב פעל על מנת להבטיח את ביטחון חבריו לפני ביטחונו האישי שלו. בחר בשירות מאתגר ותובעני ונשא על כתפיו אחריות כבדה לאורך שנים רבות. הוא מילא את כל תפקידיו בהצטיינות, ולמרות זאת היה צנוע ועניו בהליכותיו. יחרט בליבנו כחלק משרשרת מפוארת של חללים. אני מצדיע לך ומכיר את תרומתך העצומה לביטחון מדינת ישראל. אובדנכם גדול מנשוא. בשם צה"ל ואגף המודיעין אני משתתף בצערכם ומתחייב להיות לכם לבית ולמשפחה. שלא תדעו עוד צער.